אבל השנה פרשת נשא. בפרשת השבוע התורה מעריכה הרבה בעניינים של קורבנות הנשיאים. ויקריבו הנשיאים את חנוכת המזבח ביום ימשך אותו, ויקריבו הנשיאים את קורבנם לפני המזבח. ויהי המקריב ביום הראשון את קורבנו, יש עריכות גדולה כידוע, שכל נשיא ונשיא הקדוש ברוך הוא נתן לו את הקורבנות שלו, כולו כתוב לפני עצמו. הרמב"ן אומר, אני קורא את הלשון שלו, והנכון בטעם הכתוב, כי הקדוש ברוך הוא חולק כבוד לרעיו, וכמו שאמר, כי מכבדי אכבד, כי מכבדי אכבד. והנה, הנשיאים כולם, כל הנשיאים, ביום אחד הביאו את הקורבן הזה שהסכימו עליו יחד. כל אחד חשב להביא קורבן הזה בדיוק כמו שמופיע לפנינו, כף אחד, עשרה זהב, פר אחד, בנקה, עיל, שעיר. כל אחד חשב להביא, וכולם ביום אחד הביאו את הקורבן. ואי אפשר שלא יהיה אחד קודם לחברו. זה לא יכול, כולם הרי צריכים להקריב. וכיבד את הנקדמים בדגלים בהקדמת ימים, אבל רצה להזכירם בשמם ובפרט את הקורבנות שלהם, ולהזכיר יום של כל אחד. לא שיכבד את הראשון, כמו נגיד יביא את קורבן השם בן עמינדב, ואז אחרי זה הוא יגיד, וכן יקריבו הנשיאים, נשיא יששכר, נשיא זבולון, נשיא זה, נשיא זה, נשיא... לא. להגיד שהיו שקולים לפניו יתברך. להגיד שכל אחד ואחד תן לו את הכבוד שלו. כל אחד, המקריב ביום הראשון, המקריב ביום השני, המקריב ביום השלישי. רציתם להקריב קורבן להשם? אני אכבד אתכם גם כן. לא אגיד, אבל זה אותו הדבר, ואפילו אותם טעמי המקרא, אותו הכל. לא משנה. כל אחד רצה, יש לך רצון טוב, הקדוש ברוך הוא יכבד אותך. וזה לנצח. יש הלכות חמורות שלומדים אותם מאיתור, מאיזה פסיק אחד קטן, אנחנו לומדים את זה. יש היי, אין היי, כמו שהנה רות המואביה. לא יבוא עמוני, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. מדיוק כזה אנחנו כבר מתירים עכשיו, כל נשים עמוניות, נשים מואביות, מותרות לבוא בקהל. אז רות המואביה מותרת לבוא בקהל. דוד המלך, שהגמרא ביבמות מספרת, ששאלו שם בבית המדרש, מותר לבוא בקהל, אסור לבוא בקהל, עד שעמד. ועמד מישהו שם ואמר, כך מקובלני מבית דינו של שמואל הרמתי. לא יבוא עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. אז מואבי, רות המואביה הייתה מותרת לבוא בקהל. יש הלכות שלומדים אותם מאיתור של מואבי ולא מואבית. וכאן התורה מעריכה כל אחד, התורה נותנת לו כמה פסוקים, כי מכבדה יכבד. זה דבר גדול שאדם ידע. אבל יש עוד עניין, שאדם יגיד, טוב, אני מה אני חשוב, אני מה אני. יש... בפרשיות האלו, הכלי יקר כותב את זה בפרשת במדבר, שהתורה אמרה, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, נשאו את ראש בני גרשון גם הם. נשאו זה להרים, זה להגביע, שאו את ראש, להגיד, ללמד אותך שכל אחד ואחד יש לו חשיבות, לכל אחד ואחד יש לו חביבות, חביב בעיני השם יתברך העבודה שהוא עובד. התפילה שאתה תתפלל, זה לא תפילה שהשני יתפלל, זה לא תפילה שהשלישי יתפלל. אבל אני, מה אני מתפלל, מה אני חשוב? אתה חשוב, אתה עם הכוונות שלך, מה שאתה יכול, תעשה. וזה חביב בעיני השם, כמו בקהילה, שיש כל אחד ואחד מבני הזה. יש אחד עם קול כזה, יש אחד עם קול כזה, יש אחד עם קול כזה. וגם בתופים זה מתופף, זה בתוצרה, זה בחליל, זה באורגן. כל אחד ואחד עם הכלי שהוא ממונה עליו. נכון, הוא לבד, לפני עצמו אולי לא חשוב. אבל כשאתה מסתכל על זה, שומע את כל המקהלה, אתה שומע את כל כלי הנגינה, אז אתה מקבל כלי נגינה, אתה מקבל תזמורת יפה. ככה גם כשאנחנו באים, מתפללים, לומדים, כל דבר, כל מצווה שאדם עושה, זה עולה לרצון לפני השם יתברך, זה חביב. אדם לא יסתכל, זה להבדיל באותו עניין. פעם כתבתי מגילת אסתר, אז הראיתי את זה לאחר כך לאחי. אז אמרתי לו, תראה, פה א' לא כל כך זה, ופה... אז הוא אמר לי, תסתכל. כשמישהו בא ומסתכל על עמוד, הוא לא מסתכל, הוא לא הולך לחפש עכשיו את האלף הזאת ואת הבית הזאת, הוא מסתכל על העמוד. כשמסתכלים על העמוד, אתה רואה שבאופן כללי, השורות ישרות משני הצדדים, יש... הכתב הוא כתב אחיד, כתב יפה. לא מתמקדים על אות אחת.
לפעמים בן אדם מתמכר על דבר אחד שהוא עשה, התפילה שלי היא לא פה, לא טוב, ופה ככה ופה ככה. הקדוש ברוך הוא מסתכל, מסתכל על בכללות, התפילה בכללות היא טובה. אז נכון, פה ושם, זה אדם צריך לעשות לעצמו אחר כך בשביל לחזק את עצמו. אבל לא שהדברים האלה יגרמו להחליש את עצמו. טוב, כולם יודעים שהקורבן הראשון שהקריב זה נחשון בן עמינדב. השני מי הקריב? ביום השני הקריב נתנאל בן צוער, נשיא יששכר. אומר רש"י, למה נתנאל בן צוער? היה נשיא יששכר. יששכר היה הבן התשיעי מהשבטים, השבט התשיעי. תן לראובן, ואלה ביום הראשון, נחשון בן עמינדב, כולם יודעים, מסר את עצמו על קידוש השם, בזמן שהם עמדו ליד הים, הים געש, ונחשון בן עמינדב קפץ, שמע שהקדוש ברוך הוא אמר, דבר אל בני ישראל וישאו, לא עשה חשבון, קפץ עד שבאו מים עד נפש. אז טוב, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו, אתה יהודה, נחשון בן עמינדב, לך אתה ראשון, הלאה. השני למה? יששכר, תן לראובן. בן ליוסף, שהוא הבן הבכור של רחל, אבל למה זכה יששכר? אומר רש"י, מבני יששכר יודעי בינה לעיתים. ישב ולמד תורה. מי שלומד תורה, אז הוא קודם, קודם במעלה. הרמב"ם מהלכות תלמוד תורה מביא שלושה כתרים הם. יש כתר כהונה, כתר מלכות, כתר כהונה, הזכה בו אהרון ובניו. כתר מלכות, דוד, כתר תורה. מונח בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. אומר הרמב״ם, ושמא תאמר, אם זה כתר כזה שהוא מונח בקרן זווית, אז אולי הוא פחות מאשר כתר כהונה וכתר מלכות. לא, אדרבה, על הכתר הזה הוא אומר, בי מלכים ימלוכו, בי מלכים ימלוכו, אדרבה, בכתר הזה, זה הכתר בה"א הידיעה, זה הכתר תורה. כתר תורה מונח בקרן זווית, אבל תדע לך, שבכתר הזה הוא כולל את כולם. האור החיים הקדוש אומר, תראה שבשבט זבולון למשל, אז כתוב ביום השלישי נשיא לבני זבולון. קודם כל הוא אומר את התואר, נשיא, ואחר כך הוא אומר אליאב בן חילון. אותו הדבר ביום הרביעי, נשיא לבני ראובן, אליצור בן שדר. ביום החמישי נשיא לבני שמעון, שלומיאל בן צורי שדי. אצל נתנאל בן צוער לא ככה. ביום השני הקריב נתנאל בן צוער, ואחר כך הוא אומר נשיא יששכר. למה רק אחר כך הוא אומר נשיא יששכר? אז הוא אומר, כל השבטים, אז אני אומר לך, קודם כל ביום הרביעי, מי? הוא הנשיא, אז תן לנשיא שיקריב. ביום החמישי, נשיא לבני שמעון, וכן על זה הדרך. אבל אומר, מי שלומד תורה, לא צריך בגלל שהוא נשיא. זה מצד עצמו, מצד זה שהוא יושב ולומד תורה. אתה יושב ולומד תורה, אז זה מצד עצמו מספיק לך. אחר כך אני אומר לך, תשמע, אתה גם נשיא יששכר, טוב, כל הכבוד, אתה נשיא יששכר. אבל מצד עצמו, יששכר המורגרם, יששכר הוא השבט של לומדי התורה, מקדימים אותם, הם קודמים במעלה. מי שיושב ולומד, אין לך בן חורין, אלא מי שיושב ועוסק בתורה. סיפר יהודי שנכנס לרב חיים קניבסקי, ואמר לו ש... אשתו חלתה באיזה מחלה מסתורית והרופאים לא נותנים הרבה, אומרים שהתהליך עד שהיא תתרפא זה ארוך, הוא לא יודע בקיצור איך לצאת מזה, ויש לו ממש צרה ויגון אמצע, וזה היה לפני חג השבועות. אז רב חיים קניבסקי אמר לו, תקבל על עצמך בחג השבועות ללמוד מסכת בבא בתרא. אז הוא אמר לו, מה? אמר לו, כן, תקבל על עצמך ללמוד בבא בתרא. הוא לא הבין, מה הקשר בין בבא בתרא, בבא בתרא זה גימטריה רפואה שלמה, מה, איך זה נכנס פה, מה... אז בני הבית היו שם, וזה הציק להם, אז הם אומרים לו, רבה, תורה היא וללמוד אנו צריכים, מה הקשר בין בבא בתרא לרפואה שלמה? אז הוא אמר להם, הוא חייך, ומי שראה אותו, הוא יושב ולומד עם הסימנייה שלו בספר. אני הייתי אצלו כמה פעמים, גם בחול המועד, הוא יושב עם הסטנדר שלו ככה וזה. אתה בא ואומר לו גט מועד, כאילו חג שמח, לככה שנייה הוא מרים את הראש, מהנהן, וממשיך עם הדף שלו. עכשיו עוברים לפניו, אלפים עוברים שם, אחד אחרי השני. הוא מחזיר את העיניים לספר בשביל שנייה, ואחר כך בשביל, עוד פעם הוא ירים את הראש, בשביל להגיד חג שמח למי שזה, ועוד פעם.
וכן על זה הדרך. בשביל לא לאבד רגע, שכל הזמן האצבע בפנים, והוא אומר, גטמויד, אם אתה רוצה לשאול אותו שאלה, אז אתה תשאל, הוא יענה ומיד. והשני יבוא ממש שנייה וחצי אחרי זה, וכן על זה הדרך. טוב, הוא יושב ככה עם הזה שלו, והשואל, קיבל את התשובה שלו, נו, אמרתי לך, כבר תלמד בבטרה, תמשיך. אז בני הבית אומרים לו, נו, מה הקשר בין בבא בתרא לבין הצרה שלו? הוא צריך רפואה שלמה לאשתו. מה? אז הוא אמר להם, הוא חייך ואמר להם, תראו, בחג השבועות, אז כותבים לבן אדם, כמה תורה הוא יוכל ללמוד בחג השבועות? כמה תורה הוא יוכל ללמוד במהלך השנה? עכשיו, אם הוא יקבל על עצמו ללמוד בבא בתרא, בבא בתרא זה המסכת הכי ארוכה בש"ס, והקבלה שלו תהיה באמת קבלה חזקה, אז בשמיים צריכים לתת לו מנוחת הנפש בשביל לסיים את בבא בתרא. שאם הוא צריך מנוחת הנפש, אז יצטרכו לשלוח לאשתו רפואה שלמה, כי הוא קיבל על עצמו, ובשמיים פוסקים בשבועות שהוא צריך ללמוד, שהוא צריך לסיים את זה. אז זה ממילא, זה מוכרח שיהיה ככה. אתה תקבל על עצמך עול תורה, יעבירו לך את העול של הדברים האחרים, אז היא תהיה בריאה, אז היא... זה הסתכלות של אדם גדול. כשבן אדם יושב ולומד, אז שאר הדברים מתגמדים. אנחנו אמנם לא לומדים קבלה, אבל בחג השבועות אז לומדים קבלה. אבל קבלה, יש קבלה גם במושגים אחרים. סיפר יהודי שנכנס לסטייפלר. יהודי נכנס לסטייפלר, והיהודי הזה סיים כבר בבלי וירושלמי, והיה תלמיד חכם גדול. אז היהודי הזה נכנס לסטייפלר ואמר לו שהוא סיים ודיבר איתו בלימוד, הסטייפלר מאוד התפעל. לפני שהוא הלך, הוא בא ללכת, אז הסטייפלר קרא לו. אז הוא כבר היה חשוב, הוא כבר חשב, הוא אמר את זה לסטייפלר. כנראה בית החרב רוצה כבר להגיד לי, שאם סיימתי כבר בבלי, סיימתי ירושלמי ושולחן ערוך, אז אני צריך ללמוד קבלה. אז הסטייפלר אמר לו, כן, כן, צריך קבלה. אמר לו, אבל לא קבלה בלימוד קבלה. צריך קבלה שתקבל על עצמך לכבד את אשתך. כי אתה חושב עכשיו, למדתי הרבה, למדתי ולמדתי, אז אם למדתי הרבה, אז גם לא צריך לכבד אותה, אז היא כבר צריכה להיות שפחה שלי. קבל על עצמך קבלה כזאת. אז יש קבלה, אדם צריך להיות לא במושגים של לימוד קבלה, אלא קבלה שאדם צריך לקבל על עצמו. ומה טוב, מה גדול יותר מאשר שבחג השבועות, בן אדם יקבל על עצמו קבלה של חיזוק בלימוד התורה. כל אחד ואחד בנפשו, בארבע עמות שלו, במצב שלו, בסיטואציה שלו, יקבל על עצמו שהקבלה הזאת תהיה קבלה חזקה. הנה חג השבועות מגיע, עוד חג שבועות עבר, איך שאומרים שבפסח, בסוכות, אחרי סוכות מעלים את הסכך והדפנות. בפסח, אחרי החג, מעלים את הכלים. בשבועות, מעלים את התורה גם כן. אדם צריך להשאיר את התורה פה, את הדפנות והכלים יעלה, את התורה ישאיר כאן. כמו שאומרים, לכו בנים שמעו לי יראת השם על עמדכם. לכו בנים. אני צריך להגיד, בואו בנים שמעו לי. למה אומר לכו בנים? הרבותא היא, הגדולה היא, שגם כשהוא הולך, אז שמעו בקולי. לכו בנים שמעו... גם כשאתה הולך, לא רק כשאתה פה, גם כשאתה רחוק מהבית הכנסת, גם כשאתה רחוק מהבית מדרש, גם שם, לכו בנים שמעו... כתוב, אנחנו אומרים, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים, הראיות, הבירות חסדים, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא. אנחנו מקצרים את זה, בנוסח שלנו זה מקוצר. בתוספתא, גם בסידורים של האשכנזים, זה ארוך יותר. יש להם שם הכנסת אורחים, הכנסת כלה, לוויית המת, ביקור חולים, הכנסת כלה, לוויית המת, יש הרבה דברים שם שהם מוסיפים. ובסוף, ותלמוד תורה כנגד כולם. פשט הפסוק, פשט הדבר. תלמוד תורה כנגד כולם, תדע לך, תלמוד תורה מעל הכל. אבל גם תלמוד תורה, גדול תלמוד, הגמרא אומרת שמביא לידי מעשה. זה לא סתם גדול תלמוד. זה לא רק העניין ללמוד. גדול תלמוד שיש לו תכלס, תכלית, לקיים, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. וזה מסבירים מה זה בתלמוד תורה כנגד כולם. תלמוד תורה הוא יפה אם הוא כנגד כולם. אבל אם הוא יגיד אני לומד, וזהו, עושה כבר מצווה, פטור מן המצווה.
אז אני כבר לא צריך לעשות לא הכנסת אמת, לא הכנסת קלה, לא ביקור חולים, לא זה ולא זה. אז מה זה שווה? אדם שאומר אני אין לי תורה, גם תורה אין לו. זה אדם שיגיד אין לי תורה, אז יגידו לו נוח לו שנפחה שידיעתו על פניו. למה? אלא שהוא כשהיה במעי אמו, אז גם כן הוא למד שמה. כשהיה במעי אמו הוא למד, אבל הוא לא קיים. למה הוא יצא לאוויר העולם? בשביל ללמוד ולקיים. אבל אם הוא רוצה רק ללמוד, הוא היה נשאר לא רק 9 חודשים, היה נשאר 70 שנה שמה. שמה רק לומדים, לא מקיימים. כמו שאומרים, היה פעם איזה עני אחד, היה ככה מחזר, חזר על הפתחים, מקבץ נדבות, זה נותן לו 10 אגורות, זה נותן לו 30 אגורות, ויברך דוד, זה כל אחד, ויש כאלה שלא ויברך, ויקלל, כל אחד עם הזה שלו. פעם אחת הגיע איזה שדר, שלוחד הרבנן הגיע לבית הכנסת, והשדרים פעם היו נפשים יפה, מצנפת וגלימה, והשדר מסתובב, וכל אחד נותן לו, בעין יפה נותנים. והעני הזה מסתכל, לא מבין, איך זה הוא, תראה, חדש פה במקצוע, רק היום הגיע, תראה, זה נותן לו ככה, זה נותן לו ככה. אני כמה שנים מסתובב פה, גרד פה אגורות, אבל כנראה המצנפת שלו מרשימה, משהו מיוחד. הלך לבעל הבקתה שלו, אסף את כל הלירות, את כל האגורות שלו, אסף אותם, הלך לחנות, קנה לעצמו מצנפת יפה, אמר זאת היא המצנפת, תביא לי גאולה. לבש את המצנפת, נכנס למחרת לבית הכנסת, ואנשים שם מסתכלים עליו, ניגש אליו מישהו אומר לו, תגיד לי, התבלבלת, היום זה לא פורים. וככה צוחקים עליו. אז הוא תפס מישהו, אמר לו, ממש בכאב, תסביר לי איך זה. למה הוא בא ותראה איך קיבלו אותו, חיבדו אותו, יש לו גם מצנפת יפה, גם אני יש לי מצנפת. משהו כזה שוגע, אז הוא אמר לו, תראה, הוא בא עם מצנפת יפה, אבל יש לו גם גלימה יפה. אתה בתרח עם מצנפת יפה, אבל כל כך מלא סמרטוטים. זה לא הולך מצנפת יפה והם מלא בסמרטוטים. צריך שיהיה מכובד, שיהיה לבוש אחיד. ככה אומרים, אלו דברים שהאדם עושה אותם. הכנסת ביקור חולים, הכנסת אורחים, ותלמוד תורה כנגד כולם. שהתלמוד תורה יהיה שווה גם כן כנגד כולם. נכון, אתה לומד כל הכבוד שאתה לומד, עוד שיהיה גם ביקור חולים, שיהיה גם זה, גם זה. וכן על זה, אז זה התכלית גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. הקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה בעזרת השם לקבל את התורה. האם השושבינים? שושבינים, אורך ימים במינה, בשמאלה עושר וכבוד. לימוד התורה, כן. אבל צריך שגם כן את הדברים שמסייעים ללימוד התורה. שיהיה לאדם יישוב הדעת, שיוכל ללבוד במנוחת הנפש. יוכל לקיים את התורה, כי זה העיקר, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. הקדוש ברוך הוא יעזור, לעזרנו על דבר כבוד שמו, נזכה. מחר יום שישי, אבל עדיין יש השלמות לחג השבועות, אם לא מקריבים קורבנות בחג השבועות, יש עוד 7 ימים שאפשר להקריב בבית המקדש. אז בעזרת השם נזכה להקריב קורבנות. חג השבועות, העצרת, חג שבועות ושמיני העצרת, תראו שזה דבר מכנה המשותף. אמנם בתורה, חג שבועות לא כתוב שהוא נקרא עצרת. במשנה כתוב, בעצרת על פירות האילן, וחג שבועות מכונה כעצרת. במשנה. בפסוק, אז שמיני עצרת, הוא ביום השמיני עצרת תהיה לכם. אבל גם שמיני עצרת וגם שבועות שבלשון המשנה נקרא עצרת, זה שני חגים שאין לנו איזה מצווה מסוימת, אין איזה מצווה של אכילת מצה, או נטילת תלולה וישיבה בסוכה, אין איזה מצווה. מה יש לנו? יש לנו מצווה, תשמח בתורה. שמיני עצרת, מסיימים את התורה. חג שבועות, שמחים בתורה, מקבלים את התורה. זה שני חגים כאלו ש... איך אומרים, אנחנו... עכשיו זה זמן, בימינות לך בקני. אתה עכשיו יושב ולומד, והתפילה עושה הכל. הגמרא אומרת, בסוף מסכת נידה, מה יעשה אדם ויחכם? ירבה בישיבה. אומרת הגמרא, הרבה עשו כן, ולא עלתה בידם. אלא ירבה בישיבה ויבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו. יבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו. זה היה בעת תליה. זה לא מספיק רק להרבות בישיבה. מרבה ישיבה מרבה חוכמה, נכון. אבל גם יבקש רחמים. אני סיפרתי שהייתי פעם בכותל, בתפילת שחרית בנצח חמה. אז עמדתי שם ליד הרב עדס. ושמעתי איך שהוא מתפלל, איך שהוא מברך את ברכות קריאת שמע. ואומרים שם, אהבת עולם אהבתנו. והאיר עינינו בתורתך, הוא מגיע לשם, בשאגות הוא אומר את זה, הוא חוזר על זה כמה פעמים, והאיר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו, והאיר עינינו עוד הפעם חוזר, והאיר עינינו. זה דבר גדול שאדם יגיד, והאיר עינינו בתורתך כל השנה, אבל בפרט בימים האלו.
ובפרט בחג השבועות, שאדם יגיד וערב נא השם אלוקינו דברי תורתך, כמה שעייפים בסוף הלילה, אבל להתחזק בברכות וערב נא. וערב נא זה גם טעם של מתיקות, וגם טעם שהדברי תורה יהיו מעורבים, מעורבים בנו. והערב, כשהדברי תורה מעורבים, אז אין לאדם ניסיון, הוא לא חושב בכלל מה לעשות, הוא יודע שישר יש לו רק קיום תורה ומצוות. אבל אם התורה לא מעורבת לו בתוך אדם, אז כשהוא מגיע לניסיונות, אז השם ישמור, אז בן אדם נכשל בניסיונות. שבוע שעבר אני יודע על איזה מקרה, שמישהו נכשל, נסע בשבת, הוא שומר שבת, אבל הוא אמר לי, היה לי ניסיון, מה? אני אפסיד 15,000 שקל, אני אפסיד 20,000 שקל, אתה תפסיד 100,000 שקל, השבת ייתן לך 500,000 שקל. שבת, מה הקשר לניסיונו? זה לא נמדד בכסף הדברים האלו. זה לא מספיק מעורב, התורה לא מספיקה מעורבת. אם זה זורם לו בדם השמירה של השבת, השמירה של התורה והמצוות, אז ממילא, זה לא ניסיון בכלל, ישר יתגבר. לכן על זה הדרך בכל דבר ודבר, כדי שבלכו יעזור. כי נתחזק גם בברכות, גם בתפילות, וגם בקבלת התורה, ונזכה בעזרת השם, לראות עין בעין, בגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר,